האמת היא שהיה אמור להיות מישהו לפניך, אבל אם אתה כבר פה, אני לא רוצה להחזיק אותך במתח. יש לנו חדשות טובות בשבילך. באמת? אני נרגשת לבשר לך שהוועדה דנה במקרה המאוד מצער שלך, והגיעה למסקנה, אתה משוחרר. מה? יש! אני לא מאמין. הנה על העולם. אם אתה רוצה לומר כמה מילים לוועדה, זה הזמן. אני באמת לא יודע מה לומר. תודה רבה לכבודה. אני כל כך מופתע, אני... סליחה, אני נורא מתרגש. זה מובן מאליו, מה? אין בעד מה. מה שאתה עברת, יונתן, אף אחד לא צריך לעבור. גדי. סליחה? גדי, אמרת, יונתן, קוראים לי גדי. לא, רגע. אתה לא שפוט על רצח? כן. רצח של מי שאנס אותך. לא. של חבר ששיחק איתי פוקר. ואז אנס אותך. לא. שיט. רגע. לא נכון, אתם התבלבלתם ביני לבין יונתן ניילו שרצח את האנס שלו? כן. לא? לא. ממש ממש לא. אתם חושבים שאני יונתן ניילו? אתם התבלבלתם ביני לבין יונתן ניילו. מה פתאום? למה נראה לך שאנחנו חושבים שאתה יונתן ניילו? כי אתם גזענים, זה למה. סליחה, אנחנו ממש לא גזענים. אתם כן. כל השחורים נראים אותו דבר בשבילכם. ממש ממש לא. אנחנו בכלל לא דומים. ברור. אנחנו לגמרי התכוונו אליך. כן? חד משמעית. אבל אמרתם רצח את האנס שלו. התכוונו. חבר ששיחק איתך פוקר, כמו שאמרת, ורימה אותך. הוא לא רימה. לא רימה, אבל כילל. הבן אדם היה אילם. אילם ואלים. ואנס אותך. לא נכון. אני הייתי שיקור מהתחת, ואני לא זוכר בכלל מה היה שם. בקיצור, אתם התבלבלתם ביני לבין יונתן ניילו. לא נכון. אז רק כדי שאני אבין. אתם לא גזענים. ואתם לא התבלבלתם ביני לבין יונתן ניילו. ועכשיו אני, שרצחתי חבר במשחק פוקר, יכול פשוט לצאת מהדלת הזאת ולהשתחרר. כן? אני מפה ישר הולך לאמר, את יודעת. אלכוהול ואימורים. בואי רק נקווה שאני לא אפסיד, כי לכי תדעי מה אני יכול לעשות. אחלה. בהצלחה. אני יוצא, כן? רק אל תתלבש חושפני הפעם.